אוקיי, אז מה שצריך בשביל לקפל קוואקווה, צריך מספריים, דף A4 רגיל, טושים וטוש קטן. עכשיו לוקחים את הדף, מקפלים ככה, לוקחים מספריים ופשוט גוזרים את החלק הזה. עכשיו, יש לנו צורה כזאתי, עכשיו מקפלים ככה, ועכשיו פותחים. מקפלים ככה בכל צד. עדיף מדויק. מעולה. אז עכשיו הופכים, בודקים ששום דבר לא יתקפל, ועושים ככה. אוקיי, אז עכשיו אחרי שקיפלנו גם את הצד הזה וגם את הצד הזה, מקפלים, לא משנה איך, או ככה או ככה לחצי, ואז לוקחים פה וככה, אוקיי, תראו. זה קצת קשה. טוב, אז הנה, תראו, רגע, נראה לי שהצלחתי. הבנתי מה הייתה הבעיה. אז ככה. אז הנה, זה הקוואקווה. עכשיו, עם הטושים אפשר לצבוע. אני בחרתי את האדום ואת הצבעים האלה, ואת זה אני תכף אסביר. אפשר לעשות, לקפל בחזרה לככה, ואז הרבה יותר נוח לצבוע. פשוט מסמנים ככה, עם כל צבע בריבוע אחר. לקחתי צבע לא טוב. צבע אחר. ואחרי זה חוזרים למצב הרגיל, וככה גם הרבה יותר קל לחזור. אז יש פה את הצבעים, ואז בן אדם פשוט בוחר. עכשיו, המכון בפנים אמור להיות משימות, אז אני לוקחת את הטוש הזה וכותבת משימות. רצוי שהטוש יהיה דק ולא עבה כדי שיהיה מקום למשימה. אז תכף תראו איזה משימות כתבתי. טוב, אז אחרי שסיימתי לכתוב את
המשימות שלי, מקפלים בחזרה לככה, ומחזירים, עושים ככה. עכשיו יש ככה, וזהו. יש בפנים משימות, יש צבעים. טוב, אז אם נהניתם מהסרטון, תשימו לייק ותעקבו. ביי.